מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני קריסה כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני קריסה עשי כבר אש הגיע הזמן באמת שנראה את הידיים שרו לכם אליי בנות בלילות שומעות אותי ואז מנתקות אני שלך אז תתני לי לחיות
לחשוב הבא, בוא תגיד לי אתה. See you.
לכולם. זה שיט לפיל, שוב מקליט לדיל, עוד להיט ראית זה הטריו, הכי מחשמל וואלה קיזי שואם גבריאל עדיין כאן כי אני חם על זה אל תשאלתי למה זה אבל כשאני דורק את המילים על המקצבים הזה מוכרים שאני לא מהעולם הזה